ג'ודי שיקגו נולדה כיהודית סילביה כהן בשנת 1939. היא הייתה נכדה של מהגרים שנמלטו מהאנטישמיות המזרח אירופית והגיעו לארצות הברית בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20. אבא של שיקגו, ארתור כהן, נולד למשפחה יהודית אורתודוקסית שהגיעה מליטא. הוא היה אמור לרשת את מקומו של אבא שלו כרבי, אבל הוא שבר את המוסכמות וסירב ללמוד בחדר ולהיות רב כמו אביו. ההורים של שיקגו רצו להשתלב בחברה האמריקאית, ולכן כמו רבים מבני הדור שלהם, הם דחו את המנהגים הדתיים שאפיינו את אורח החיים היהודי בבית ההורים. עם זאת, שיקגו מספרת שבבית שלה הייתה תחושה של להיות יהודייה, משמעו להיות מיוחדת. מי שבעיקר נתן לה את התחושה הזאת היה אבא שלה, שרמז מדי פעם שהם בעלי דם כחול בגלל המוצא המשפחתי שלהם כצאצאים לשושלת ארוכה של רבנים שמגיעה עד הגאון מווילנה. על פי שיקגו, תמצית היהדות של ההורים שלה התגלמה במחויבות שלהם לתיקון עולם, כלומר לריפוי ולשיפור של העולם. את הלהט הדתי של הדורות הקודמים החליפו ההורים שלה בלהט של מאבק הפועלים בארצות הברית. המאבק הפמיניסטי היה בשביל שיקגו תיקון עולם, ולשם הופנה כל המרץ שלה בשנות ה-70. אחת הפעולות הסימבוליות של המאבק הזה הייתה החלפת שם המשפחה שלה, מגרוביץ', שהיה שם המשפחה של הבעל הראשון שלה, לשיקגו, על שם העיר שבה היא נולדה. החלפת השם סימלה בשבילה את הסרת השושלת הפטריארכלית וקבלת זהות של אישה צעירה ועצמאית. אבל בהחלפת השם היהודי גרוביץ' והשם הניטרלי שיקגו, היא הביאה לא רק להסרת העול הגברי, אלא גם להכירת הזיהוי המיידי שלה כיהודייה. ביחידה הזו נלמד על מסיבת ארוחת הערב, The Dinner Party של שיקגו, שהיא ללא ספק האייקון הגדול של האומנות הפמיניסטית. זו העבודה המפורסמת ביותר, אולי הנחקרת ביותר של האומנות הפמיניסטית, עבודה שמשוכפלת שוב ושוב בספרי אומנות פמיניסטיים כלליים, ושקיבלה את הגושפנקה הסופית כיצירה איקונית, כשזכתה לתצוגת קבע במרכז אליזבת איי סקלר לאומנות פמיניסטית במוזיאון ברוקלין. מסיבת ארוחת הערב היא בעצם מיצב ענקי ששיקגו יצרה במשך 5 שנים בין 1974 ל-1979. מרכז היצירה הוא שולחן משולש שנערך לכבוד 39 נשים מהמיתולוגיה ומההיסטוריה הכלל עולמיות. המוזמנות הראשונות הן אלות אדמה ובריאה עתיקות. אחריהן מגיעות בין השאר דמויות כמו המלכה אלנור מהקוויטיניה מימי הביניים, והציירת האיטלקייה ארתמיסיה ג'נטילסקי מתקופת הברוק, והאחרונות הן נשים מודרניות פורצות דרך מהמאה ה-20, הסופרת וירג'יניה וולף והאמנית האמריקאית ג'ורג'יה אוקיף. עבור כל אחת מהאנשים שהוזמנו לסעודה, נרקמו מפת שולחן אישית עם השם שלה, ודימויים שמייצגים את הדמות שלה. על המפה הונחו צלחת חרסינה מאותרת בדימויים מופשטים, שמדמים פרחים או פרפרים ומרמזים על איבר המין הנשי, ולצידם גביע יין מוזב, מפית וסכו"ם. שיקגו ביקשה לספר את ההיסטוריה הלא מסופרת של נשים, ולהציג את התרומה שלהן להתפתחות של האנושות, לספר את ההיסטוריה. והיא עשתה את זה באמצעות הדמויות שהוזמנו לסעודה, באמצעות המלאכות הנשיות שמהן היצירה עשויה, כמו קרמיקה, תפירה ורקמה, ובאמצעות הערכים הנשיים של שיתוף ואחווה שהיצירה הזו מייצגת. היצירה נוצרה על ידי 400 משתתפים שעסקו במחקר, בצילום ובעשייה של האומנות עצמה. המשתתפים קיבלו הוקרה ב3 לוחות ייחודיים, שהם חלק בלתי נפרד מהיצירה, ובהם מוכרת תודה לעשייה ולמחויבות שלהם. היצירה הזו הובנה במשך שנים ככזו שמוקדשת למאבק הפמיניסטי, ושאינה קשורה לזהות היהודית של שיקגו. אבל מבט מקרוב מגלה שלזהות היהודית כן יש משמעות בבחירות של שיקגו בעיצוב היצירה ובבחירת הדימויים שמרכיבים אותה. שיקגו הצהירה שהעבודה נותנת פירוש חדש למוטיב הנוצרי של הסעודה האחרונה שמופיע ביצירות רבות, כמו למשל ביצירה המפורסמת של דה וינצ'י, המתארות את הפעם האחרונה שישו ישב לסעוד עם 12 השליחים שלו לפני המשפט והצליבה. כל הסעודים באותה סעודה הם גברים. למרות המוטיב הנוצרי המובהק, הסעודה האחרונה מזוהה גם עם המסורת היהודית של ערב חג הפסח. זה סדר הפסח שעליו גדלה שיקגו,
וזו ארוחה שמציינת את המעבר של בני ישראל מהעבדות במצרים אל החירות. השחרור של היהודים, שהוא המוטיב המרכזי של הסדר, נהפך אצל שיקגו למוטיב של שחרור הנשים. הנשים הפעם הן לא המבשלות, הפעם הן אורחות הכבוד. האישה היהודיה היחידה שקיבלה מערכת כלי אוכל ביצירה של שיקגו היא יהודית, שבמקרה או שלא במקרה נושאת את השם של האומנית עצמה, ג'ודי. ספר יהודית הוא אחד הספרים החיצוניים לתנ"ך, והסיפור שמסופר בו הוא על נבוכדנצר ששולח את שר הצבא שלו, הולופרנס, עם צבא גדול, להחריב את הארצות שלא רצו להיכנע לשלטון שלו ולעבוד אותו כאל. הולופרנס מגיע עד גבולות העיר בתוליה. הגברים בעיר איבדו תקווה, והחליטו שאם בתוך 5 ימים האל לא יושיע אותם בנס, העיר תיכנע. ההחלטה הזאת נודעה ליהודית, אלמנה צעירה ואצילה, והחליטה לעשות מעשה. היא הגיעה למחנה של שר הצבא ואמרה כי יש לה ידיעה חשובה למסור להולופרנס. הולופרנס נשבע ביופייה של יהודית, ובאחד הערבים אחרי משתה, כשהם נשארו לבדם, הוא היה שיכור ונרדם. ואז יהודית לקחה את החרב שלו, וחרתה את הראש שלו, וחזרה עם הראש הכרות לבתוליה. היא הראתה לעם את הראש הכרות, והציעה לצאת למלחמה. היא אמרה לאנשי העיר, כשהלוחמים של צבא הולופרנס יראו בבוקר ששר הצבא שלהם מת, הם יבהלו ויברחו. ואכן ככה קרה. במסורת היהודית, הדמות של יהודית מזוהה עם חנוכה, והיא מופיעה על הרבה חנוכיות. באמנות המערבית, הסיפור שלה תואר על ידי קרוואג'יו, קלימט ואמנים רבים אחרים. אחד הציורים הידועים ביותר שמתארים את הדמות הזו הוא של ארתמיסיה ג'נטילסקי, אמנית הברוק המפורסמת, שהיצירות שלה עוסקות בדמויות של נשים חזקות שמופיעות במיתוסים ובתנ"ך. בציור של ג'נטילסקי יהודית מצוירת כשהיא עם החרב ביד שלה. המשרתת שלה אוחזת בסל שבתוכו הראש הכרות של הולופרנס. שתיהן נראות כאילו הן מסתכלות אחורה רגע לפני ההימלטות מהמחנה. הפריטים שמונחים על השולחן של יהודית במסיבת ארוחת הערב הם שילוב של מסורת רקמה מזרח תיכונית עם סמלים של נשיות. על פיסת האריג יש מטבעות זהב שבתוכם אותיות עבריות שאומרות יהודית גיבורת עמה. מטבעות הזהב מזכירים לדברי שיקגו את הגרגוש, כיסוי ראש שחפשו נשים תימניות יהודיות שהיה מקושט ברקמות יפות ועדינות ובחוטי זהב. למטה נראה עיטור שמזכיר חגורה, שלדברי שיקגו השתמשו בה בבגדים עבריים עתיקים. המשולשים שחוזרים על צורת המשולש של השולחן הם רמז לנשיות. השם של יהודית באנגלית משולב בחרב שמייצגת את הכלי שבעזרתו היא הרגה את הולופרנס. השילוב של הצבעים הכהים עם השחור בדימוי שעל הצלחת מזכיר את הציור הברוקי הדרמטי של ג'נטילסקי. הסיפור של יהודית הוא סיפור על אומץ, על עורמה ועל התנגדות לדיכוי. האם ג'ודי שיקגו ראתה ביהודית את בת דמותה? השולחן עצמו עומד על רצפה שעשויה מערכי חרסינה משולשים, שמכונה רצפת המסורת, ועליה נרשמו שמות של 999 נשים נוספות, אלות, דמויות מיתולוגיות, דמויות דתיות, פוליטיקאיות, סופרות, אומניות, ספורטאיות, מדעניות ועוד. הרצפה הזו מנכיחה את מספרן הגדול של אנשים שתרמו ויצרו למרות הקשיים והמכשלות שעמדו בפניהם. ובמקביל, הרצפה הזו מלמדת אותנו שלמרות המספר העצום של נשים שתרמו לאנושות, השמות שלהם נשכחו ונדחקו לשולי ההיסטוריה. על הרצפה רשומים גם שמות של 28 נשים ששיקגו זיהתה אותן עם התרבות היהודית העתיקה, ובהן אביגיל, דבורה, אסתר, מרים, לילית, נעמי, רחל, וגם נשים ציוניות כמו רחל כצנלסון, גולדה מאיר, הנריאטה סולד, ונשים מודרניות כמו הוגת הדעות המשפיעה חנה ארנדט. העבודה מסיבת ארוחת הערב היא קודם כל יצירה עוצמתית שנולדה מתוך הזהות הפמיניסטית ששיקגו אימצה לעצמה. עם זאת, כשאנחנו מכירים עכשיו את הביוגרפיה של שיקגו, ומתעמקים במוטיבים של היצירה, אנחנו יכולים להבחין שהתודעה היהודית של שיקגו נמצאה שם עוד בצעירותה, גם אם היא הייתה מתחת לפני השטח.